חברות וברוכים הבאים לעוד סרטון שלנו. אז כן, היום אנחנו פה עם סנופי בטיול. הנה סנופי שלנו, נכון? סנופי הוא כלב מתוק ומשוגע וחרא ומטומטם ולפעמים קצת סתום בלי שכל, אבל הוא הכי חמוד שיש והכי החמוד מקום שני. כן, אצלי הוא חמוד מקום שני, לא מקום ראשון, כי היה לי כלב בשם שוקו, ואני נורא מתגעגעת. וזה לא רציני, אני באמת מתגעגעת אליו, וזה אחד הכלבים האהובים עליי, שהכי נקשרתי אליו, וגם הוא עובר התעללות במסכן שלי, וזה הכי כאב לי בעולם. ורציתי לעזור לו, ובזכות זה שרציתי לעזור לו, סליחה שלא רואים אותי, נקשרתי אליו מאוד, והוא נורא חסר לי. אבל אני מאוד שמחה לגבי שוקו, שהוא עכשיו יש לו משפחה שאוהבת אותו ודואגת לו, וזה הכי משמח אותי בעולם להגיד את זה, כי זה הכלב שהיה לי. כן, זה הכלב שהיה לי ואני הכי אוהבת את זה, ואנחנו פה בפארק, ובקרוב אנחנו נוכל לעשות, אנחנו נעשה עכשיו, סתם לא עכשיו, לפחות, אולי שבוע הבא, סתם, השבוע אנחנו מפציצות לכם בסרטונים, וליפז רוצה לדבר. ואז תגיעו ל10,000 לייקים לאחד הסרטונים שלנו. אחד הסטוריזים. כן, אחד הסטוריז. חתול בהלם. ניתן. אוקיי. אז מה שרציתי להגיד לכם, שרק תרשמו לנו, תפעילו את הפעמון, ותרשמו לי בתגובות, כי אני וניצן, הכל, ניצן הוא יכול לסדר. בסדר, שיהרוג אותו. ניצן. אני שונאת חתולים, למרות שהם קומלים. וגם אם אתם רוצים להירשם לעוד סרטונים ולהפעיל את הפעמון, כדי שתקבלו התראות בכל הזמן, כל יום שיוצא סרטון חדש, אז פשוט תלחצו בפעמון ופשוט תפעילו את הפעמון. ואנחנו בפארק המושלם הזה, קוראים לו, איך קוראים לפארק? פארק נווה רבין 41. לפארק קוראים נווה רבין. פארק נווה רבין 41, נא להגיע. באור יהודה, נא להגיע. אם אתם רוצים לפגוש אותנו, אנחנו כאן. אז אגב, לכלב שלי קוראים סנופי. ותוכלו לראות אותנו ביחד בוקר, צהריים וערב. בוקר כזה ב5 בבוקר או 6 ו7. סתם, 6 נראה לי. 6 בבוקר? בסביבות 6. כן. אולי נהיה שם? אולי, אני לא בטוחה כי יש פעם. טוב, ניצן, סנופי עשה קקי. בנה למעלה. סנופי, בוא הביתה. טוב, אז עכשיו אנחנו תני לי לעשות את סיום הביתה, וזהו. טוב, תני לי לעשות את סיום הסרטון. אז תודה שצפיתם, מקוות שנהנתם. אם אהבתם את הסרטון, תשאירו לייק ותגובה. אנחנו רוצות להגיע בסרטונים שלנו ל10 לייקים לפחות, אז תתנו לזה לקרות בבקשה. כי אם אתם לא תיתנו לייקים לסרטונים, זה לא יקדם אותנו, וזה לא ירצה לתת לנו מספיק ביטחון עצמי כדי לעלות עוד סרטונים. אוקיי, אז לייק תגובה, שתפו את האהבה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ובאמת שממש בא לנו שתעשו לייק לסרטון. כדי להעלות לכם עוד תכנים חדשים. כי אנחנו רוצים להעלות לכם עוד דברים חדשים. עוד סרטונים חדשים ועוד דברים חדשים. למה באמת אני נסחפת אחריהם לכל מקום? סנופי בוא לפה! כן. ועכשיו אנחנו עולים הביתה, זאת אומרת שיגמר לנו עוד סרטון חדש שלנו, ופשוט מחר נעלה סרטון. אם הסרטון הזה יגיע ל10, 20 לייקים, אנחנו עושים סרטון של אתגר צחוק, שבו אנחנו מרימים את הידיים שלנו, סנופי לאן אתה רץ? מרימים את הידיים שלנו ועושות דגדוגים בתורות. אתה רוצה לשתות? אז בוא. נתקי, ניתן. אוקיי. בוא, אנחנו מרימים ידיים ומדגדגים אחד את השנייה. סנופי, הכלב שלנו שתה, נכון? סנופי, בוא, שתי מים. שבו אנחנו מרימים את הידיים ומדגדגות אחד את השנייה בתורות, ומי שיוצא לה מים מהפה, בערך
כזה דבר. אז מנצחת ובכן. ניצן, יש פרס על הטלפון.